בווידאו הזה אני רוצה לדבר איתכם על גבולות. גבולות במשפחה. נושא קשה מאוד, שלהורים מאוד קשה להתמודד איתו, אבל הוא מאוד פשוט כשמבינים מה הרציונל. כשאני שואלת ההורים, מה זה גבול? איך אתם מתארים גבול ביניכם לבין הילדים? הרבה פעמים הם אומרים שגבול זה כמו גדר, זה משהו שמותר ואסור, והילדים צריכים להקשיב ולעשות וליישם. כשאני מלמדת הורים, אני מסבירה להם שגבול אי אפשר להציב למישהו אחר. גבול אפשר להציב רק לעצמנו. כשהגבולות אצלנו ברורים, וכולם יודעים אותם, כולם מכבדים אותנו, ותמיד אחרי שקודם אנחנו מכבדים את עצמנו. כשהגבול ברור לנו, ואנחנו החלטיים ועקביים, פתאום אתם רואים שהילדים מקשיבים, קשובים ויודעים מה מצופה מהם. גבול זה בעצם גדר, אבל הגדר הזו היא גדר שלנו. כשאני רוצה להציב גבול, אני תמיד מודיעה מראש מה הגבולות שלי. בואו נחשוב ביחד. אם אנחנו נודיע לילדים שלנו שהגבול שלנו מראש לבזבוז בקניון למשל הוא 10 שקלים, 100 שקלים, 50 שקלים, הם ידעו מה מצופה מהם וכמה אנחנו בעצם מאפשרים להם. כשאנחנו בעצם מראים לילדים מה הגבול שלנו מראש והם יודעים ונותנים להם להתנהל על פיו, יש פחות חיכוכים ופחות ויכוחים ואכזבות אחר כך. כי הרבה פעמים כשאין גבולות אנחנו בעצם מרגישים שאנחנו נותנים לילדים בלי שליטה, אבל הילדים זה אף פעם לא מספיק. אם אתם רוצים ללמוד יותר על הצבת גבולות, איך עושים את זה ואיך גורמים לילדים להתנהל נכון אל מול הגבולות שלנו, אתם מוזמנים להתקשר ל-077-48-11356 או ל-0546-327-076 ואני אשמח לעזור לכם.